מי שזה כתב אידיוט. אידיוט? הוא לא אידיוט. הוא רשע. לא יודע איך להגדיר את זה. לא יודע אפילו איך אפשר, אני אומר לכם את האמת, זה עצוב. לא יודע איך לקרוא לזה. אמרו לי שהוא דיבר בטלוויזיה. איך קוראים לו? שכחתי. אך לי השם שלו. אתם יודעים איך הוא דיבר על הבורא יתברך? אני לא... זה לא יאומן, עודד בן עמי, עודד בן עמי. הוא לא בן עמי בכלל, הוא לא מהעם שלי, אני לא מאמין שהוא בן עמי. הוא עודד, הוא בכלל לא מעודד אותי. אני לא יודע, שם הפוך, זה נהפוך, הוא נראה לי... צריך לקרוא לו מאכזב את עמי אולי. הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא. אני לא רוצה לחזור על זה, אני לא יכול לחזור על גם על מה שהוא אמר. רבותיי, אני לא יודע איך יכול להיות דבר כזה במדינת ישראל, מדינת היהודים, שבן אדם מדבר על הקדוש ברוך הוא בביזיון כזה, זה לא יאומן כי יסופר. וכולם שומעים ומחשים, שומעים ושותקים, כאילו מה, אין מחר? הלו, מי שמך שר ושופט, יא עגל? בושה לנו. אני אומר לכם, הכי מכירים, בושה לנו. אתם יודעים מה הבושה הכי גדולה? שאתה עדיין ממשיך ללחוץ על הכפתור ולהדליק את המכשיר ההרסני הזה שמביא לך הביתה מילים שפוגעים בבורא, פוגעות בבורא, פוגעות בקודשי ישראל, פוגעות בתורה. תדע לך, אתה שותף לזה, שאף אחד לא יתחמק. אתה שותף לזה, אתה מחזיק את המכשיר הזה, זאת אומרת, אתה מדליק אותו, אתה נותן להם במה, אתה שותף שלהם. אל תספר לי סיפורים. מי שמחזיק את זה, שותף שלהם. שותף שלהם במלוא מובן המילה. אתה משלם אגרה? אתה שותף שלהם. בהמה יכול לעמוד בטלוויזיה ולקלל ולפגוע בבורא כביכול? והכל, תגידו לי, מה הולך כאן? אסור לי לדבר על מייקל גרבסון, ופום... מה הולך כאן? אני יכול להבין, מישהו יכול להסביר לי? רבותיי, באור יהודה, מי שזוכר לפני כמה שנים, מישהו שרף שם, הילדים שרפו שם ערימות של ספרי תורה, ערימות של תנ"ך, שרפו. לא עשו כלום. ילדים הלכו לקניון, תלשו מזוזות מכל הקניון, עשו מדורה, שרפו. לא עשו כלום. דברים הזויים, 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 לא עשו כלום. מי שזוכר את קרוז החזיר של אינדיאנה סוסקין? שמעתם על האישה הזאת, הרוסיה, שעשתה את קרוז החזיר בירושלים? קרוז החזיר על מוחמד. מה, אנחנו מוחמדים? מה זה קשור אלינו? שהערבים יריבו את ריבם. אתם יודעים מה המדינה עשתה? הפכה אבל על אבל ותפסה אותה והושיבו אותה בכלא. למה? מה, לא מבין, איפה אני נמצא? אולי מישהו, ה-GPS שלי התבלבל, אולי אני בסוריה, ברוסיה, באוגנדה, אני לא יודע איפה אני. זה לא יאומן כי יסופר, אנחנו צוחקים, אני בוכה. בושה! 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 צריך למחות על זה בכל תוקף. עודד בן עמי, תתבייש לך! עודד בן עמי, לך הביתה! אתה בושה למדינה, אתה בושה לאמא שלך, אתה בושה לאבא שלך, אתה בושה למי שהוליד אותך, אתה בושה בכלל לא יודע למה שאתה קיים. אתה עומד ומשדר, תתבייש לך, אסור לך להיות עם עצמך גם. בושה! אתה מדבר על הבורא? בכאלה מילים? בושה! אין לי יותר מה להגיד, בושה, בושה, בושה. היום כל אידיוט קופץ בראש, כמו אמן. ויאמר המלך, מה עושים עם ושתי? ויאמר מבוכן, מה? חמור קופץ בראש. היום כל אידיוט קופץ בראש. כל אחד נהיה לי, מי זה ממוכן? הוא אמן שמוכן לפורענות. רבותיי, יש כהרבה אמנים שמוכנים לפורענות. היום הוא ילך ברחוב, ישתחוו לו, היום יסגדו לו. אחים יקרים, יש עץ גבוה 50 אמה, יש שם מקום להרבה אנשים. רק הם לא יודעים שזה מוכן להם. אמן היה בטוח שזה מוכן למרדכי. יש מלא בטוחים שמי שיהיה תלוי למעלה זה בחורי ישיבות. חבר'ה, הבחורי ישיבות ישבו על הסוס וירכיבו אותם ויגידו ככה יעשה לאיש. אבל אותם אנשים רעים וחטאים שפוגעים בקודשי ישראל, הם הולכים להיות רבותיי, עם סוף לא כזה מזהיר כמו שהם חושבים. הם הולכים להתבזות בגדול ובענק. מי שפוגע בקדוש ברוך הוא רבותיי, הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. בושה לתקשורת הישראלית, בושה, אני בז לכם. תתביישו לכם, בושה, בושה, אני בז לכל מערכת התקשורת, תתביישו לכם. מה שעשיתם עד היום זה נורא והיום, אבל מה שאתם עושים בזמן האחרון זה לא יאמן. זה בושה וכלימה, רבותיי, אסור לנו לשתוק. מזלזלים באבא שלנו. מנסים להרחיק יהודים ממקור מחצבתם. מזמינים משטרה בשביל תהילים!